עורך דין איתמר בן גביר, בוקר טוב לך. בוקר טוב. עוצמה יהודית, אז מה, אתם רצים ביחד עם הבית היהודי והאיחוד הלאומי? יש גושפנקה? כן, תראי, אנחנו במשך כמה שבועות מנהלים מסע ומתן, האמת היא שתנו לנו הצעות שהן קצת מעליבות. גם היום קיבלנו הצעה שהיא פשרה של הפשרה של הפשרה, לכולם ברור שאנחנו מביאים לגוף כזה יותר מ-100,000 מצביעים, אבל החלטנו שבין הכבוד האישי שדוחקים אותנו למקומות אחוריים ברשימה, לבין זה שגורל ארץ ישראל חשוב לנו, שזה שלא תעלה ממשלת שמאל מהותי בעינינו, בחרנו את האופציה השנייה הזאת, שלא תעלה ממשלת שמאל, שלא יהיה כאן גנץ בשלטון, ואפילו במחיר של ויתורים אישיים. אבל אתה מבין שאפילו בתוך הימין הישראלי יש לא מעט אנשים שאומרים, אתם לא לגיטימיים, השיח שלכם מזהם את הדמוקרטיה הישראלית, אתם גזענים, אתם קוראים למעשים שלא יעשו נגד ערבים. איך אתם תסתדרו בתוך הגוש הזה? הכל אגו, מי אומר את זה בדיוק? אני שומע התנגדות מצד... לא יודע, ראיתי את זה? ראיתי את נועה פדרמן לא מצביע לכם אפילו. גורמים בתוך הבית היהודי אומרים את זה, אדוני. רגע, בוא נעשה סדר. נועה פדרמן לא מצביע לנו כי הוא חושב שאנחנו מתונים מדי, זה בסדר, אני מקבל את המחמאה. לגבי מוטי יוגב שבאמת מתנגד, אני חייב לומר, אני לא זה שאמרתי שאני אעלה עם D9 על בית המשפט העליון. אני לא בטוח אם יעשו בדיקה מי ממלכתי יותר, אני או יוגב יצא יותר ממלכתי. אבל עזבו, זה לא הסיפור של היום. סיפור של היום שמזכירות עוצמה יהודית, לפי בקשת הרבנים, הרב ליאור, הרב קויזר, גם רבנים נוספים היו בעסק הזה, מקבלת החלטה שאולי הולכת להכריע את הבחירות הקרובות. הקולות האלה יאספו במעגל אחד גדול, בעזרת השם המפלגה המשותפת, הרשימה המשותפת יותר נכון, יהיה לה הרבה כוח. אגב, אני מזכיר, אנחנו לא מתחברים במובן של אותה מפלגה. זה בלוק טכני, הם עם הדעות שלהם, אנחנו עם הדעות שלנו, הכל בסדר, יכולות להיות מחלוקות, אבל יחד אנחנו עושים למען ארץ ישראל. מצד שני, ריאלית, לפי הסקרים, אתם לא בכנסת עכשיו, מה קיבלתם? 5, 8, אתם לא נכנסים אפילו. להערכתי המקום החמישי שלנו נכנס, לגביי, כי המקום החמישי זה דוקטור בן ארי, לגביי, אני באמת אמור הייתי להיות מוצב במקום השביעי, אני הסכמתי לזוז צעד אחד אחורה, זה יודעת מה, אני אפילו מתלבט עם לא להמשיך בעריכת הדין שלי ולפנות את המקום למישהו אחר שיהיה במקום 8, אבל שוב אני אומר, השאלה כאן היא ממש לא אישית. העניין כאן הוא לא אישי, העניין כאן הוא עניין לאומי, העניין כאן הוא עניין... מה הבטיח לכם מר נתניהו? תראה, נתניהו לא הבטיח לי שום דבר, אבל אני מבין שברור לכולם שיפעילו כאן חוק נורווגי, שתהיה אפשרות אולי בעזרת השם גם לנציג שלנו שיהיה במקום השמיני להיכנס, ומה שחשוב כאן, מה שחשוב כאן לומר, זו החלטה שיכולה להכריע את הבחירות.